יש לי בחור במיאמי, שלמה פיש, שלומי פיש המתוק הזה, מתוק מדבש. התקשר לארגון, תרם דוכן תפילין, אמר איפה שיש מקום המוני, שימו את הדוכן שיניחו עוד יהודים. וזכינו שאורחן יושב כאן. הבאנו את הדוכן הזה ששלומי כפר עליו עם מיאמי, זכה לתרום אותו עם תפילין, עם טלית, עם ברכון, עם הכל. את הדוכן הזה שיש פה. תרם אותו לסופרמרקט סופרדוש. שתבינו מי זה סופרדוש. סופרדוש, פרש מרקט, זה שתי אחים. יוסי ושלומי עמר. כנגד כל סופר שהם פותחים, הם עושים הכנסת ספר תורה עם סעודה כיד המלך. והם כבר הגיעו לסופר 41. כי הם לא מפחדים להגיד שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ומגיע להם כפיים. ובלי שהם אפילו יודעים, שלומי פיש תרם למקום שאורחן עובד בו את הדוכן הזה. אנשים בני 70 שלא הניחו תפילין לעולם, הניחו על הדוכן תפילין. בחור שבגיל 13 הניח תפילין, מכר תפילין בגיל 13 וחצי בגלל בעיות כלכליות, אבל ראה את הדוכן הזה ומאותו יום הוא כל יום מניח תפילין ומתחזק ולקח דיסק ושומע שירים. וזה הכל שייך למי? הכל שייך למי שאמר והיה עולם, אבל למי שאמר והיה עולם יש שליחים. שליחים של הקדוש ברוך הוא, במקרה הזה זה היה שלומי פיש, שתרם את הדוכן הזה והוא נמצא היום במקומות המוניים, בשווקים, בפיצריות, במסעדות, במסעדות, באיפה לא, כל מקום. הדוכן הזה נמצא ואנשים שלא הניחו או לא מניחים, באים מניחים פעם, פעמיים, שלוש, וזוכים אחרי כמה ימים לקנות לעצמם תפילין לנצח נצחים. וזה מגיע כפיים לכל אלה שמחזיקים את זה ומזמינים. קהל קדוש, שמחו שאתם יהודים. יותר מזה, שמחו שאתם קיימים תורה ומצוות. ותשמחו שאתם יכולים להגיד את האמת בלי לפחד מאף אחד. בטח לא במדינה הזאת. בטח לא נגד הצוררים הארורים. תהיו גאים שאתם יהודים. קום בבוקר, תגיד באהבה, במודה אני לפניך. מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. אבא, תודה שיחת אותי. תודה שאני עוד יום הולך לעבוד אותך. הולך לייצג אותך. הולך להניח את התפילין שלך, אבא, איך אני מתרגש.